עוד יותר יוצרי התוכן של ישראל זה היה חלום שלך אגב? למצוא את עצמך נשואה למישהו עם ילדים? ממש לא, זה בחיים לא חשבתי שאני ארצה שיקרה לי או שאני אסכים שיקרה. כמה ילדים? ארבעה. ארבעה ילדים? כן. האורחת שלי היום עמדה על בימת התיאטרון כבר בגיל תשע, במסגרת ההצגה שמלת השבת של חנה לב. אבל הפריצה הגדולה שלה הייתה בשנות האלפיים, אחרי שהשתחררה מתיאטרון צה"ל ולהקת חיל החינוך, והתגלגלה לטלנובלה משחק החיים עליו גם הייתה מועמדת לפרס מסך הזהב. ומשם התגלגלה לטלנובלה אחרת, או שם נאמר דרמה מוזיקלית יומית, בשם השיר שלנו. שם גם הכרנו והתחברנו. אחרי כמה שנים של טלוויזיה פופולרית, מחזות זמר ופסטיגלים, והופעה קבועה בהצגות כמו שחקת הסם, המוגבלים, עליו גם הייתה מועמדת לפרס שחקנית השנה, ועוד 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 ועוד. לפני כשנה היא חזרה אל המסך בסדרת ילדים שהיא לאית גדול, קרמל, המבוססת על... קרמל. ס... סליחה, קרמל, נכון? כן, זה, נכון? זה נורא מבלבל, המילה וה... את צודקת ועז. את כולם, המבוססת <laughs> על סדרת ספריה של מאירה ברנע גולדברג, שגם, אגב, התארחה כאן בפודקאסט, אפשר למצוא את הפרק שלה. ובאופן כללי, לפחות מהצד, זה נראה לי שהיא עושה את מה שהיא רוצה, היא דיברה לא מעט על העשייה ועל מה שהיא שהגשימה, אבל אותי מעניין לדעת דווקא מה מסתתר ברשימת החלומות שלה. שלום, אפרת... ויילד. שלום, היי. איזה נחמד. אפרתי. מה קורה? <laughs> בסדר, יובלי. וואו, אתה. לא, אבל אתה לא דייקת, מה, מה? זה לא קצת קשה לי זה עם ה... בבקשה. מה... לא, כי זה לי חשוב. בבקשה, תדייקי. כי אני, אתה יודע, איפה שאתה או הקהל חושבים שאני פרצתי, בש... בשבילי זה לא איפה שאני כן. פרצתי. אני מבחינתי פרצתי בכלל בח... בסרט שתי, שתי דקות, דקות מפרדיס. אני יודע. ובשבילי זאת הפריצה. אפרופו, נדבר על כן. מה זה חלומות ומה זה... אני, אני זוכר, אני יודע, אני גם צפיתי בזה בזמן אמת כן. בעוד שלוש. אז אה... בשבילי זה היה... זה היה... שמה, שמה, שמה זה התחיל. אחרי זה גם היה משחק החיים ועוד הרבה דברים אחרים, אבל... נכון, וגם, טוב, הרזומה הוא ארוך, גם את עכשיו בהצגה חדשה בבית לסין, שלא ציינת, בוא תגידי מילה על זה, אם כולם. אני משחקת בהצגה שנקראת טריאז' בבית לסין, מחזה מקורי של מאיה ארדיאס יסעור, שביים אילן רונן. הצגה שמעלה נושא מורכב, רעיון מעניין, שמעלה הרבה שאלות. גם מעניינות. הצגה טובה ומוצלחת עם יונה אליאן וקובי פראג' וכולם זמנים. זה ברשימה שלי לבוא לראות. כן. אז הנה, אנחנו הכרנו באמת כמעט לפני 20 שנה. יואו, זה משוגע. ממש משוגע בצילומים של השיר שלנו. ועבורי זו הייתה התגשמות חלום, כי זו הייתה הסדרה הגדולה שאני עשיתי. גם אני, היו לי רגעי פריצה אישיים לפני כן, אבל הפריצה הגדולה. ואת חווית לפני זה את משחק החיים ו ואת כל ההיסטריה שנלוותה לדבר הזה, אבל ידעת שכל זה יקרה לך? לאו דווקא השיר שלנו או, או סדרה כזו או אחרת, אבל כלומר, מסך, תיאטרון, זה היה ברור לך שזה, שזה יקרה? אני אז הייתי בשלב בחיים שהייתי, זאת אומרת, אני זוכרת שיצאתי מהצבא, אה, עוד לפני אפילו, והייתי מאוד מכוונת מטרה. הייתי מאוד uh, מדויקת גם, ב... זאת אומרת, היו לי יעדים מאוד ברורים ומוגדרים, הייתי מאוד ספציפית, וכיוונתי לשם, והייתי כל כולי מגויסת, uh, פיזית ואנרגתית, ו... כדי להגיע למקומות האלה. אז כן, איפשהו בתוך תוכי ידעתי, כאילו לא, לא, לא הייתה אפשרות אחרת. Uh, שוב, מה שמאוד השתנה, אני חושבת, זאת אומרת, היה משהו מאוד איטי. Uh, הייתי קו ישר. מגיל צעיר, אפרופו זה שבגיל תשע כבר היית בהצגה. כלומר, זה משהו שידעת, היית בחוגים. אני שואל את זה לטובת המאזינים, ששם מקשיבים ויש להם חלום גם להיות שחקן, שחקנית, או לא משנה, כל דבר שאני מאוד מאמין, אני מדבר על זה בספרים, שצריך להתחיל מוקדם. כן, אוקיי. לא משנה מה, אגב. אתה רוצה את אסטרונאוט? אין בעיה. לך לחוג אסטרונומיה בגיל עשר. אני מאמין בדבר הזה שזה... אתה בונה רזומה כבר בגיל צעיר, ניסיון. כן, יש לי גם הרבה מה להגיד על זה. יש לי הרבה מה להגיד באופן כללי, אני לא יודעת אם הזמן שלנו יספיק. מה שיפה בודקאסט שאין זמן מוגבל. אה, מגניב. אפשר גם חמש שעות. אוקיי. חרם על הצופים, על המאזינים. כן. אני, כן, מה שהיה זה שאני מגיל מאוד, אני זוכרת את עצמי מגיל אפס, מאוד רוצה להביא לידי ביטוי. זאת אומרת, להוציא. זאת אומרת, אני תמיד הרגשתי, אני זוכרת את עצמי בתור ילדה מרגישה ממש עוצמות מאוד גדולות של, של רגש, ותמיד זה הרגשתי שזה חייב... זה חייב לצאת, זה חי, אני חייבת להוציא את זה החוצה איכשהו. אז זה, זה, זה אולי יתבטא בתור ילדה צעירה, אולי הייתי די בלתי נסבלת בגלל זה, כי הייתי, הכל היה נורא בחוץ, mm -hmm. ו, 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 ולכן גם יצא שאני סוחטת המון תשומת לב. אבל ברגע שגיליתי את עולם המשחק, בגיל תשע, זאת אומרת, גיליתי שהאפשרות הזו קיימת, אז זה בעצם נתן מענה לצורך הזה שלי. וכן, ומהר מאוד הבנתי שזה מה שאני... רוצה וצריכה ו ו ו ומאוד נהניתי מזה, כי זה באמת היה... וקיבלת בבית? לא, בתור ילדה לא. מעניין. ואני אומרת את זה דווקא, לא עם ביקורת, בכלל לא. זאת אומרת, אני חושבת שבסוף ההתנגדות של ההורים שלי, גם, זה, זה עבר כל מיני פאזות. אתה, אתה יודע, כשהייתי בשנות ה-20 וישבתי על ספת הפסיכולוג, אז, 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 אז חשבתי שההתנגדות הזאת הייתה בעוכריי. Mm. היום אני דווקא מרגישה שהרבה דברים נטמעו, אם רציתי או לא, אתה יודע, אני גם רואה את זה היום בהורות שלי. אני כאילו, אני סומכת על עצמי שגם אם הבת שלי, אם יש דברים מסוימים שהיא לא מכו, מוכנה לקבל, עדיין כדאי שאני אגיד אותם, זה, זה כבר ישקע. נכון. ואני מאוד מאמינה בזה, כי אני חווה את זה בעצמי. Mm -hmm. זאת אומרת, יש הרבה דברים שאימא שלי טפטפה לי, ואבא שלי ודברים, שהם נכנסו פנימה, וחלקם צעצו רק לפני שנתיים. זאת אומרת, כן. אבל, אבל זה, זה תמיד היה שם. ואני חושבת שזה טוב כי... שמעתי עוד קול בבית, ואפרופו להתחיל בגיל צעיר. אתה יודע, זה, זה... זה... כשאתה צעיר, אתה נורא קל... לא רק כשאתה צעיר, זאת אומרת, אנחנו כולנו מאוד רוצים ודאות, אז אנחנו נורא רוצים להגדיר מהר דברים, להכניס אותם לתוך מסגרת, להגיד לעצמנו שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, כי זה... זה נותן לנו ביטחון. זה נותן לנו מסגרת וזה נותן לנו ביטחון. אבל מה שזה עוד עושה זה שזה מקבע אותנו. וזה לפעמים גם חוסם, חוסם אותנו מלראות עוד אפשרויות. ובסוף אני מאמינה שכל אחד הוא יותר מדבר אחד. זאת אומרת, אני, אני אם פעם אמרתי, וגם אני חושבת שהייתה לי חרדה שזה אולי לא ככה, אז, אז ממש הדגשתי שאני שחקנית, אני לא mm -hmm. סוג הזה, אז היום אני יכולה להגיד שאני שחקנית, ואני כנראה אעשה את זה תמיד. בצורה כזאת או אחרת, אבל אני גם עוד כל כך הרבה דברים, mm. ואני גם נורא סקרנית לראות עוד מה אני. ובתור ילדה הייתי מאוד נעולה, ו... וההורים שלי לא הסכימו לקבל את זה. הם, הם לא מנעו ממני, אבל הם גם לא... הם לא... זה, הם, הם גם נורא רצו, אני רציתי ללכת לבית ספר לאומנויות למשל, ואימא שלי אמרה לי, את תהיי בבית, בבית ספר רגיל. וכש, ו, ואם, ואם בגיל 20 תרצי להיות שחקנית, תלכי ללמוד משחק, אבל תהיי בבית ספר רגיל. <מצד, מצד שני, היא כן אפשרה לי לשחק בתיאטרון, כי מאוד מאוד רציתי, אז היא כן. לא מנעה את זה, היא יכלה למנוע את זה. זאת אומרת... אז ההתנגדות שלהם הזאת הייתה מאיזה מקום, שבדיעבד, של לפתוח לך עוד אופקים? גם היה את הדבר הזה, אתה יודע, ש... מהחשש מהמקצוע? יש גם את העניין הזה של כאילו זה לא מקצוע, וצריך יהיה ביטחון בחיים, וצריך מקצוע שאפשר להרוויח ממנו כסף, ושתהיה אדם עצמאי, ולא תצטרכי להיות תלויה, וגם היה את העניין הזה של להרחיב אופקים. זאת אומרת, להיות... אני כן מתחברת לדבר הזה, ש... וזה שוב, אפרופו מה שאמרת, שצריך להתחיל מוקדם. אני מסכימה כן. איתך שצריך. הנה, הבן שלי מאוד מאוד אוהב טניס, והוא רק בכיתה ד' והוא משחק מלא טניס, והוא, והוא נהיה ממש תותח, וזה נפלא אומר. שהוא התחיל עכשיו. עומר. הוא מתוק שלי, כן. אבל, אבל אני וגם כן... וגם מעיין, אגב, היא עושה את הצעדה הראשונה במשחק. נכון, נכון, למשל, הנה. אבל, אבל... אבל... נורא חשוב, גם אני נורא מתחברת לזה שילד הוא צריך קודם כל להיות ילד. Mm -hmm. הוא צריך להיות, uh, הוא צריך שיהיה לו חופש. אני חושבת ש שהוא צריך שיהיה לו חופש גם, גם, גם פיזי, זאת אומרת, גם אפילו מבחינת uh, טכנית, מבחינת זמנים. כן. זאת אומרת, אני, אני פחות... אני לא חושבת שהייתי רוצה שילד שלי יהיה, נגיד, שעומר ישחק טניס מהבוקר עד הלילה, וכמו יש איזה ילדה אצלנו ששמעתי שהיא עכשיו מפסיקה ללמוד בבית ספר, ויביאו לה מורה פרטי כדי שהיא תשחק יותר טניס, כי הם רוצים שהיא תתחרה בתחרויות בעולם. אבל השאלה מי זה הרוצים, האם היא רוצה או ההורים רוצים? כי אם היא רוצה, זה נראה לי שצריך להיות קשובים לזה. אז אמרתי, לא הייתי רוצה. אם הבן שלי ירצה, בסוף אתה יודע, אני אלך איתו לכל מקום שהוא ירצה, אבל אני לא... אני בעד, אני תמיד אמליץ, אני בעד ש, שלהיות, להיות ילד. כן. וילד זה אומר שיש לך חופש, יש לך חופש אה, כל יום להחליט שאתה רוצה להיות משהו אחר, ולא להיות מקובע, וכל יום לשאול את עצמך מחדש מי אני, כן. וכל יום לנסות, אני חושבת שזה נורא טוב שילדים מתנסים בהמון סוגים של דברים, נכון. ואפילו מנסים להעמיק בהמון סוגים של דברים. ו, uh, ולהיות סקרן, וגם שיהיה לו מלא זמן להיות משועמם, mm. ולחפש את עצמו, uh, ולריב עם האחים שלו. כאילו, אני, אני ממש... Uh, ולכן אני פחות, כשאני, אם אני רואה איזה ילד ש, שהוא נורא uh, ממוקד מטרה, והוא mm -hmm. מבוגר קטן וזה, אז אני יכולה מאוד, זה יכול מאוד להרשים אותי, כן, דרך כלל גם ילדים מאוד אינטליגנטיים, אבל זה קצת עצוב לי. <אח> ואני <אח> הייתי קצת כזו, <אח> זאת אומרת, אני הייתי, הייתי מגיל תשע בתיאטרון, וזה היה כל עולמי, ומאותו רגע שהתחלתי, החלטתי שאני אהיה שחקנית, וזה כל מה שעניין אותי. אבל, אבל ראייה, אבל הגעת הלום, זאת אומרת, אנחנו נפגשים כאן כי את את ועשית דברים, ומצאתי אותך כראויה, נכון, לדבר על ההישגים שעשית, אז, אז, אז מה המחירים ששילמת בדיעבד? שילמתי, אז אני מאוד מאוד שמחה על זה, כן. אבל למשל, סתם, אני יכולה להגיד לך שאני עכשיו בת 43, ואני... Uh, אני, אני מתחילה עכשיו תואר, אני הולכת להתחיל תואר שני, אני הולכת ללמוד תואר שני בדרמה תרפיה. מדהים. Um, ולדעתי אולי הייתי יכולה לעשות את זה לפני 20 שנה. Mm -hmm. עכשיו שוב, הכל בסדר. זאת אומרת, היה, היה טוב ב-20 שנה האלה, אבל... אבל קודם כל היו לי תקופות בחיים בתור שחקנית. Uh, שהרגשתי שאני צריכה עוד עוגן ולא היה לי, והייתי, ו, והיו לי, לי רגעים שהייתי מתוסכלת מזה שאין לי עוד, mm. עוד עוגן, עוד משהו, כי המקצוע הזה שלנו, ואתה בטח גם יודע, הוא, הוא מאוד, uh, אתה מאוד תלוי. נכון. אתה מאוד תלוי ב, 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 ברצונם של אחרים, נכון. ב, ביצירה של אחרים, בבחירה של אחרים. אני, אני לצערי עוד לא uh, הייתי במצב שאני יצרתי משהו, אולי זה עוד יגיע, אבל זה עוד... עוד לא הצלחתי להגיע לשם. והרגשתי, היו תקופות שהרגשתי שאני מאוד uh, תלויה, וזה לא כיף. כן. Uh, וחוץ מזה, שגם uh, גם הדבר הזה של uh, לעזור לאנשים תמיד היה לי. כן. והיו תקופות שהרגשתי חסרת אונים, כי אין לי, אין לי כלים כדי לעשות את זה. Uh, וזה לא סותר את זה שאני, שאני רוצה ורציתי תמיד לשחק. ו, ואגב, גם כשהלכתי ללמוד כלכלה, כשהייתי uh, צעירה, כי אימא שלי שכנעה אותי. <laughs> והלכתי, אבל הלכתי כדי לסמן וי בשביל אימא שלי, לא, לא באמת בגלל ש, אה, שרציתי. אז לא נהניתי מהלימודים. ואני, וחשבתי שכלכלה זה לא קשור אליי, כי אני שחקנית, ומה לי ולכלכלה, ומה זה מעניין בכלל. ולימים, ועברתי את המבחנים, עברתי, עברתי את זה כזה בקושי, העיקר כן. לגמור עם זה, אבל לא התעמקתי באמת. ולימים הכרתי את בעלי עופר, שזה העיסוק שלו. ויש לי איתו המון שיחות על התחום, ואני חייבת להגיד לך שגיליתי שהתחום הוא מרתק. Mm. יש, יש, יש בו המון פסיכולוגיה, המון אחורה. פסיכולוגיה בכלכלה. זה, זה סופר מעניין, ואני יכולה להסתכל אחורה ולהגיד, וואו, אם הייתי ראש יותר פתוח, הייתי יכולה ליהנות מהלימודים אז. כאילו, הייתי יכולה, הייתי יכולה ליהנות מהם. זה כאילו, אם אני כבר שם, הייתי יכולה להפיק מזה הרבה יותר. כן, אבל יש דברים שאת יודעת, גם, גם כאילו, אני, אני שומע המון תשוקה, המון התלהבות, גם קצת, אני שומע בין השורות גם קצת כעס. עצמי, על כל מיני דברים. הייתי, הייתי יכולה, הייתי יכולה. אה, לא, ו אני, ו נורא ו אני, אני, אני נורא, אני בקב... נורא, קודם כל אני בקבלה. Mm -hmm. תראה, אין מנוס מזה שנפספס דברים. אם, אם הייתי מרוויחה את זה, הייתי מפספס את האחרים. נכון. זאת אומרת, אלה אנחנו החיים. אנחנו מתבגרים, אנחנו ברור. מחכימים. ברור, אז כעס אין, אבל, אבל נראה לי שהתכנסנו פה כדי להסיק מסקנות. נכון. אז, אז, אז זה לא חוכמה רק להגיד לך, עשיתי והייתי והצלחתי ואני, זאת אומרת, כן, יש גם דברים, גם למדתי מדברים שאני רואה אותם כ, לא יודעת אם טעויות, אבל, אבל כ... כאילו, אפשר היה אחרת. כן. וגם, וגם כאימא אני נורא חוקרת את הדברים האלה, כי ממש חשוב לי לעשות נכון עם הילדים שלי, מה שלא יקרה, כי אנחנו אף פעם לא עושים נכון במאה אחוז, אבל אז אני נורא, נורא מנסה להבין, גם כן. דרך החיים שלי, איפה, איפה אפשר היה אחרת. אני, אני רוצה להתייחס לשני דברים שאמרת, שאני אה, מאוד מסכים איתם, ואני רוצה לחזק ואפילו להוסיף משהו. אחד, אמרת, אפרופו ילד צריך אה, לטעום ולעשות דברים, ואני מדבר על זה בהרצאות, שהרי כש... ילד בשלב התינוקות, יש את השלב הזה שעוברים מחלב אם -אמ או מטרנה לטעימות, רבוקה, mm -hmm. דות, בננה, ואני מאמין שילד, אגב, גם מבוגר, צריך להיות בארוחת טעימות מתמדת מהחיים. אני ממש מסכימה איתך. וגם מבוגרים, איך. אפרופו, אז אוקיי, אנחנו, אז את שחקנית, זה אולי ההגדרה המרכזית נכון להיום, 2023, יכול להיות שבעוד חמש שנים ההגדרה שלך תהיה באמת מטפלת, mm -hmm. וגם שחקנית. נכון, ו... או ו... לא, אני לא יודעת, או נכון? או אולי, את יודעת, כשם שאני, שנים הייתי עיתונאי, ושחקן, נכון. ופתאום נהייתי סופר ומרצה, ועכשיו חזרתי לתיאטרון, וזה מה שיפה, שאנחנו היום גם חיים בעולם שמאפשר את זה. נכון. כלומר, פתאום תהיי הפרעת המטפלת, לא, לא ירימו גבה. ו, וכש... אז אני חושב שצריך לעודד ילדים אה, לטעום טעימות, ואני אומר את זה דווקא כי הרבה הורים, אה, הילד אומר, אם אני רוצה חוג כזה וכזה, ואז הוא אחרי חודשיים רוצה לפרוש. וההורים, לא, אבל שילמנו. נכון. וזה שיעור, ואתה צריך משמעת, ו... לא, הוא ניסה. זה לא, זה... אז פה רק אני, אני אתעכב על מה שאתה אומר, שבאמת יש רק את העניין הזה באמת של מה זה ניסה, מה זה ניסיון, כן. כי זה כן אני יכולה להגיד לך שאתה יודע, אני, אני, אני קודם כל אני, כמו שאמרתי, אני מאוד בעד להתנסות בכל כן. מיני דברים, וזה ממש בסדר לעזוב את החוג לצורך העניין, אבל, אבל, אבל בניסה יש, יש גם, לז, גם ברור, לזה ברור. יש. ברור, ברור. זאת אומרת, אני בגלל זה אמרתי כן להעמיק, זאת אומרת כן לנס, לנסות באמת. ואחרי שניסית באמת, נכון. וכולנו מרגישים, כל אחד מרגיש פחות או יותר מה זה לנסות באמת, נכון. אז, אז אפשר לעבור הלאה. זה דבר שני שאמרת, שהתחברתי אליו, והאמת שזה נורא מזכיר לי דברים ששמעתי כאן בפרקים עם סופי צדקה, mm. אה, ועם לירז צ'רחי, את יודעת מה? שגם הם עברו במסלול הזה של הטלנובלות וכולי, ואני בכוונה, הטלנובלות זה היה עידן הטירוף, mm. כן. חווינו את זה, ההיסטריה בטלוויזיה וברחוב, אה, וסופי אמרה את זה נורא יפה בפרק. שהיא הייתה כאן, היומי עושה מוזיקת עולם, וואו. היא מוזיקה שומרונית, ו, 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 ולירז עושה מוזיקה פרסית. כן, מדהימה. וסופי אמרה מאוד יפה, אני הייתי שנים בעמדת הנבחרת. ואני בעמדת הבוחרת. מסכם את זה הכי יפה שיש, ש... הכי יפה ונכון. ואני מאוד מתחבר לזה, ואני רוצה, זה מוביל אותי לשאלה הבאה, כי את יודעת, אנחנו גם מכירים מקרוב, אבל גם ככה מרחוק, את יודעת, אחרי שיש לנו באופן טבעי נפרדו דרכנו המקצועיות, ואת יודעת, באופן טבעי שמענו על קשר של שלום, שלום וכולי, אבל הרגשתי שקצת לקחת מרחק, מבין אה, איזושהי התכנסות, המשכת לעבוד, עשיתי דברים בתיאטרון, אבל כאילו נעלמת מהכותרות הגדולות. כן. אה, הייתה לזה סיבה, הרגשתי שאת צריכה קצת התרחקות. תראה, אני לא חושבת שאז, זה לא שהייתה לי איזה, שיום אחד קמתי ואמרתי, אני רוצה להתרחק, אבל כן, כאילו, היו נסיבות שהביאו לזה, אתה יודע, באופן טבעי, גם הייתי, זאת הייתה תקופה של כמה שנים, שגם הייתי מאוד חזקה בטלוויזיה ומאוד מפורסמת בגלל זה, גם הייתי בזוגיות מאוד מתוקשרת, ואז... הסתיימה הזוגיות. אני אגיד את השם ו... גדלבי לטובת כן, מי שלא זוכר, אבל... כן, והסתיימה הזוגיות, ו, וה... והמשכתי לעבוד, אבל אני חושבת שכן, סביב הפרידה הזו שהייתה, היו, היה קושי מאוד גדול, זאת אומרת, הכל היה נורא בחוץ. מאוד, בצורה מאוד מוגזמת, מאוד כמה? לא פרופורציונלית. כשאת בת כמה? 20 ו? עשרים ושש, כמעט עשרים ושש. וכל עם ישראל נמצא לך בתוך הרחם, בחדר המיטות. דש על חדר בכל המיתות. הדבר הזה שלי, הוא היה כמו לכל אדם, בפרידה הוא היה מאוד קשה, פרידה אחרי, אחרי הרבה שנים של ביחד. ואני אה, חושבת שאז הרגשתי חזק מאוד את המחיר של הפרסום הזה, וזה היה לי, אה, וזה היה לי לא פשוט. אה, ו, באופן טבעי היה איזה צורך, ושוב, זה לא היה מאיזושהי החלטה, זאת אומרת, אני כן, אני דווקא, אני זוכרת שאני עבדתי המון אחרי זה, פתאום קיבלתי עוד תפקידים וצילמתי סדרות ועבדתי חזק מאוד בתיאטרון, כן. אבל לא רציתי את ה... זאת אומרת, פתאום ראיתי, ממש טעמתי את הטעם ה... ה, ה, ה המר של הפרסום, וזה לא היה לי נעים. ואתה יודע, כנראה שדברים לא קורים סתם. Mm. לא סתם בסוף התחתנתי עם, עם, עם אדם שהוא לא מהתחום. ושוב, זה לא שהייתה לי איזו החלטה, אתה יודע, אחרי זה, כשהייתי בתקופת הרווקות, כן, יצאתי, עם, יצאתי בעיקר עם, עם אנשים מעולמי. אבל בסוף... הגעתי ל... אז אני חושבת ש... ואז נכנסתי להיריון, ואתה יודע, ופתאום יצאתי אה, לעולם אחר. כן. את העיר, כאילו פתאום אה, קיבלתי איזה פרופורציות אחרות. אז כן, אז יצא ככה, כן. יצא ככה ש, שלשם זה הלך והייתי שלמה עם זה, וכשהבנתי שזה מה שקורה, כן. הייתי שלמה עם ושומע, זה. אגב, אני, אני שומע את השלמות, אני, אני, אני שומע שאת מאוד מאוד קשובה לעצמך, בהכל, בהורות. אני בעורות, משתדלת. לא, שזה דבר מבורך, אני חושב שאפרופו, את יודעת שוב, אנחנו כאן תחת כותרת של רשימה וחלומות, שתכף נגיע לרשימה שלך, אין. אני חושב שהמקום שה, הזה של הקשבה לעצמך הוא דבר מאוד, מאוד מאוד חשוב. ואנשים, ואני פוגש את זה גם פה בשיחות עם אנשים, לא... לגמרי קשובים לעצמם, לא לגמרי לא, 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 אולי במודעות, לא לגמרי מטופלים, לא לגמרי הם מאוד מחשבנים לסביבה, ונראה לי שאת... תראה, אני חושבת אתה... שהמהות שה... של לחיות בחוויה של חופש, שזה נראה לי הפנטזיה של כולנו, נראה לי שבסוף כולנו הכי הכי רוצים את זה. זאת אומרת, אני יותר מהכל רוצה לחיות בחוויה שיש לי חופש. לעשות מה שאני רוצה, להיות מה שאני רוצה. המהות של זה, זה, זה בלהיות בלה קשוב לעצמך. Mm -hmm. עכשיו, זה נורא קל לדבר, אבל זה מאוד קשה, כי מה זה קשוב לעצמך? לפעמים העצמך מתבלבל גם עם פחד שנכנס בפנים, כן. ואתה חושב שהפחד הוא עצמך, אבל הוא לא, וכל ומה מיני... ומה עושים גם עם אבל... הנושא של ההשוואה? <אז>... לא משנה, אגב, באיזה תחום. נכון. במקרה שלך זה עולם המשחק, אבל אתה אבל יכול... אבל זה דווקא קל, זה כן? דווקא קל. כן? כי... שאת אומרת, רגע, עליה כתבו, עליי לא כתבו. היא זה, אני, היא במדורים, אני לא במדורים. אבל אז, אבל אם יש לך את המודעות לזה שאתה קודם כל צריך... קודם כל, אתה יודע, אני אגיד את הקלישאה, שאתה יודע, כל, כל אחד הוא משהו מיוחד, וכל אחד הוא... כל... זאת אומרת, כל אחד הוא, הוא יש לו את, יש לו את, כן. את שלו ואת מי שהוא, ואת הנסיבות שלו, זה, זה לא... זה, זה, זה כאילו, ההשוואה היא בדרך כלל מטופשת, כי, כי כולה... כי, כי יש המון מורכבות מתחתיה. אבל אם נעזוב את זה עכשיו, אז, אז בסוף... ברגע שהמצפן שלך, כאילו, כי הבנת, אז ברגע שהמצפן שלך הוא קודם, הוא, כאילו, קודם כל אני, אני צריך להקשיב למה שאני רוצה, למה שאני מרגיש. אז, אז זה, זה נהיה קל, זה גם, אני כאילו חושבת שזה מיומנות שאנחנו מפתחים. ככל שאתה יותר מפנה את תשומת הלב לשם, אז ככה זה כבר מתחיל לקרות יותר ויותר באופן אה, אוטומטי. כן. וכן, אני, אני חושבת שהיום, זאת אומרת, כשהייתי יותר צעירה, אז כן, עוד הייתי מאוד מוזנת מבחוץ, מאוד עסוקה גם בהשוואות לא מעט, ו... ו... היום אני יותר ויותר... אני יכולה להסתכל על מישהו ולקנא, אגב. אני חושבת גם שקנאה זה דבר בריא. אני יכולה לקנא ולהגיד, וואי, איך הייתי רוצה גם. אבל אז אני תמיד חוזרת לעצמי, ואני בודקת, א', האם אני באמת רוצה גם, או שזה סתם נראה נורא, ולמה אני רוצה גם. ואם אני מגיעה למסקנה שאני מאוד רוצה, אז אני מבטיחה לעצמי שאני אשתדל למצוא את הדרך. זה מזכיר לי שאת יודעת, לפני כמה שנים, מישהי בצוות שלי, התקשרה על דעת עצמה, לכמה מרצים בכירים בישראל ומרצות וכאילו היא ביקשה הצעות מחיר לארצות. היא רצתה לדעת כמה הם גובים. ואז היא חזרה ואמרה לי תקשיב, דיברתי עם עשרה מרצים ומרצות שאתה איתם באותה ליגה והוא לוקח X והיא לוקחת Y והוא לוקח זה וזה וזה וכולם לוקחים יותר ממני ואנחנו חייבים להעלות מחירים. אמרתי לה למה? אבל ממש טוב לי עם התמחור שלנו, שהוא תמחור מאוד יפה, מאוד מכובד. אמרתי לי, כן, אבל אתה בליגה שלהם. אמרתי, את יודעת, אני משחק בליגה של עצמי, מול עצמי, ורק עם עצמי. וזה לא מעניין אותי. יכול להיות שהוא לוקח אלפיים שקל יותר, כי הוא זקוק לאלפיים שקל יותר, כי מרגיש לו בלב שזה נכון לא אלפיים שקלים יותר. לי זה, אני מאוד משוחרר ממה יגידו ומההשוואות האלה. לזה, אני חושבת שזה, לזה קוראים חופש. זה אם כל הפנטזיות. כן, עכשיו, זה לא, קש, זה לא פשוט. ושוב, לא, אני, אנחנו כאילו כרגע לא. באיזה שיח כאילו בתוך עולם האומנות, אבל אני אומר למי שמאזין לנו, לא משנה, פתחת בית קפה, אתה הרי משווה לבית קפה שמולך, או יש לך חברת ביטוח, אתה משווה לסוכן ביטוח השני, ו, ולהבין שאנחנו משחקים בליגה של עצמנו, מה שמתאים לנו. זה מדהים. זה בדיוק גם כמו ש, אתה יודע, זה כמו שאני מנסה להגיד לילד שלי, אתה יודע, טניס זה ספורט מאוד תחרותי. כן. אבל אני כל הזמן מנסה להגיד לו, והוא נשאב לשם, ומנסה לדבר איתו על הישגים לעומת תחרות. Mm. זאת אומרת, אני, אני סולדת מתחרות, ו, ואני כן, זאת אומרת, אולי אני גם סולדת מזה, כי אני מזהה את זה בעצמי. <laughs> זאת אומרת, זה, זה משהו בעצמי שאני יודעת שהוא קיים, ואני לא מתה עליו. אני תמיד מדברת איתו על הישגים, על, על כל הזמן לנסות לנצח את עצמך, ופחות את האחר. Okay. שוב, כי שוב, כי, כי הדברים הם הרבה יותר עמוקים, אין לך, אין לך, אין לך שליטה על האחר, יש לך נכון. שליטה רק על עצמך, אז נורא, נורא טיפשי אה, כל הזמן דרך החוויה של האחר לעשות דברים. לחלוטין. אני, אני רוצה לעבור לרשימה שלך. קדימה. ו, ש, לפני ששלחתי את הרשימה, אז שלחת הקדמה. אני אקריא אותה, היא ארוכה. כן, אחרי זה אמרתי, אני תמיד, יש לי נטייה, תמיד היה לי, גם בבית ספר זה היה מעצבן את המורים, יש לי נטייה להתחכם. לא, להתחכם, שואלים שאלה, אתה תעני על השאלה, מה את מתחילה עכשיו? בסדר, אבל ההתחכמות הזאתי חשובה, כי אני חושב שהרבה אנשים יזדהו עם זה, אז אני אקריא את הדברים. טוב. כתבת, אני חייבת להודות שהמשימה לא פשוטה לי. שנים התנהלתי עם רשימות של הצבת יעדים וחלומות, חלקם הגדול אפילו התגשמו, אבל כבר הרבה שנים שאני משוחררת מרש שאני רוצה לעשות וחשוב לי להשיג, אבל כשזה מגיע לחלומות גדולים, אני נותנת לחיים להוביל. הניסיון לימד אותי שלא תמיד החלום הגדול הוא מה שבאמת רציתי. אז בואו נדבר על ההקדמה הזאת. את אומרת, שנים הייתי, התנהלתי, גם השגתי דברים, אני מניח שלא מעט גם קשור לקריירה. כן. אבל מתי השתחררת מהדבר הזה? או שחררת? אני חושבת שב... אתה יודע, קודם כל, אני, האימהות אותי מאוד טלטלה. טלטלה במובן החיובי, mm. בסך הכל. פתאום, הסיטואציה הזו שפתאום החי, החיים שלך תלויים בחיים של אנשים אחרים, וגם שלהם בי, אבל, אבל החוויית חיים שלך תלויה במה קורה לאנשים אחרים, ושוב, אין, אין לך באמת שליטה על זה, הם לא, הם לא באמת אנ, שלי, הם... הם, הם של עצמם. כן. אז, ה, אז ברגע שזה קורה, אז... יותר, גם לפני כן, אבל אתה עוד יותר מבין שהחיים ש... זה לא מה שתכננתי. זאת אומרת, אני יכולתי לדמיין אה, אה, ילדה עם צמות בלונדיניות וילד עם, עם, עם עיניים כחולות, mm -hmm. ואיך הם שניהם לבושים יפה, מקולחים וזה, והולכים אחריי לכל מקום שאני רק רוצה, ועושים בדיוק מה שאני רוצה, mm -hmm. ו... אבל בפועל זה לא ככה. No באים משהו? לעולם שני אנשים אה, אינדיבידואלים, שכל אחד מהם יש לו את הרצונות שלו, את החלומות שלו, את הרשימות שלו, את האופן. כפי שלו, והם הם, ואני נורא צריכה שיהיה להם טוב, כי אחרת לי לא יהיה טוב. אבל בפועל, מה שהטוב שלהם הוא, הוא לאו דווקא תמיד מה שאני תכננתי ורציתי, ואז החיים משתנים. זאת אומרת, הם, הם לא מה שתכננתי. כאילו, הדבר הזה, ההבנה הזאת, זה... זה הבנתי שכדי ליהנות מההורות, אני צריכה להיות... ראש פתוח. Mm -hmm. אני, אני לא יכולה לבוא עם רשימות. עם, אם נדבר על חלומות בנוגע לילדים כן. שלי, אני לא יכולה, אם אני אהיה אימא שעושה רשימות, מה אני רוצה שהילד שלי יהיה, או לאן הוא יגיע לזה, הילדים שלי יהיו אומללים, וכנראה שגם אני. וכשהבנתי את זה, אז הבנתי שזה תופס לחיים בכלל. כי, ואתה יודע, והיו לי חוויות, חוויות, דברים שקרו, חוויות בחיים, אם זה הילד שלי שחלה, וזה היה, וזה היה כמובן משהו לא מתוכנן, וזה טרף את החיים, ופתאום כל התוכניות הלכו... לפח והיינו mm -hmm. צריכים להיות מגויסים רק לזה. ואם זה גם הקורונה שקרתה לכולנו ולימדה את כולנו משהו על אי ודאות ועל לזרוק את כל הרשימות לפח, כאילו, אז אני חושבת ש... אבל זה לא רק הדברים הגדולים האלה, זה, כן. זה כל הזמן, ביום-יום. זה זה שאני יכולה, יכולה לרצות לקחת את הבת שלי ללונדון ולטיול בת מצווה ולתכנן אותו, ובדמיוני אני רואה את האימא הכי מדהימה בעולם לוקחת את הילדה הכי מדהימה בעולם, והן עושות שיחות נפש ונהנות מכל רגע ורגע, ובפועל יש ילדה ש, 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 שהיא לא, לא תמיד רוצה את מה כן. שאני רוצה. תקשיבי לפרק עם דנה ספקטור, שלקחה את בתה בת ה-16 וחצי לפריז, <אח> והיא פינטזה על, אתה יודע, מסע של תלמה היא יושבת על ספסל בוכה, שהילדה לא מתקשרת איתה. אוי, אז אני צריכה לשמוע, למרות שברוך השם אצלנו היה טיול מקסים, אבל אחת הסיבות שהוא היה מקסים זה גם כי אני הייתי מאוד פתוחה לשינויים. אז אני חושב שמה שאת אומרת בין השורות, זאת אומרת, זה אחלה רשימה, אבל נחוצה גמישות. נחוצה גמישות ונחוץ ראש פתוח, וגם, כן, כי גם אני חושבת, אגב, אני חושבת שחלק שח מהדברים הכי מדהימים שקרו לי בחיים, אלה היו דברים שבכלל לא תכננתי אותם. Mm -hmm. ואם לא הייתי אה, פתוחה כן. בראש, ואם לא הייתי, אם לא הייתי מוכנה לראות את כל מה שקורה סביבי, לא, הם לא היו קורים. כן. כמו שאמרתי לך, שכשהייתי ילדה הייתי מאוד נעולה, כן. על ו ו ו ו ולא ו ובגלל זה אולי פספסתי דברים שונים. כן, תראה, אני, <אנ> אני, אני מבין מה שאת אומרת, אני גם מסכים בהרבה מאוד דברים, ובוודאי עם הפתיחות והגמישות וגם זיהוי הזדמנויות, וורסטיליות, ולהגיד, אה, רגע, רציתי את זה, אבל בא לי זה, ומצד שני, אני חייב להסתייג בתור כן, מה רשימות. כן, כן. <אנ> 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 ולומר, ודווקא גם כהורה כמובן, <אנ> שאני יודע שכשהבנות שלי נולדו, תראי, <אנ> <אנ> הקרפתי, הקרפתי דברים, זה דבר, כל ההורה עושה את זה. אה, אני זוכר שהגיע לפתחי אה, הצעה להיות באיזושהי טלנובלה, קצת אחרי השיר שלנו והשמיני, אני לא זוכר כבר מה זה היה מכל הדברים. ובדיוק הבת שלי נולדה שירה, ואני החלטתי שאני רוצה להיות בבית, אין גן, אין פעוטון, אני בבית שנתיים וחצי עם הילדה. <אח> וויתרתי בלב שלם. אבל, אחר כך הגיעה, נולד, נולד הספר הרשימה, שהיה מפץ מאוד גדול גם בארץ וגם בעולם, ונדרשתי לצאת לעולם, וזה משהו שאתה לא יכול להגיד לו לא. והייתי בדילמה, אמרתי, יש לי ילדה קטנה, בת חמש, שש, נולדה גם הקטנה, בפער של חמש שנים, תינוקת בת יומיים וילדה בת חמש-שש, הן צריכות אותי, מצד שני, הצעה מאוד מאוד שתשנה את חיינו, בהמון מובנים, לטוב ולרע. <אף> <אף> לטוב במובן הכלכלי, <אף> ואבא מאושר מאוד, וברע, <אף> אני אהדר מהבית למשך תקופה. ובאמת הייתי על מטוסים, הייתי לפחות שבוע בחודש בחול, זה, זה המון לכולנו, נכון. חגגתי ימי הולדת ב, ב, בסקייפ, כאילו זה היה ממש רגע כשאני זוכר את עצמי, ב, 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 נו, רכבת מבוסטון לשיקגו, בדרך להרצאה, ושר לבת שלי מזל טוב ובוכה <laughs> תוך חמוד. כדי, אבל מצד שני, אני חושב שזה הפך אותי להורה מאושר יותר. זה טוב יותר. אבל אני, אתה יודע מה אני שומעת בסיפור שלך? מה את שומעת? היית נאמן לרשימה שלך. כן. אבל גם היית מאוד גמיש ופתוח, כי אני יכולה להסתכל על זה מהפריזמה של הורה ולהגיד, אוקיי, okay, יובל, כשהוא הגיע להורות... אז הוא החליט שהוא הולך להיות הורה מגויס לבנות שלו, הבנות שלו לא יהיו בצהרונים, הוא יהיה איתם בכל ימי ההולדת, הוא לא יעזוב אותם, הם יהיו מקום ראשון, לא משנה מה בסדרי עדיפויות, ואז, והוא היה מאוד מגויס לזה, אבל אז... הוא כנראה, הוא היה פתוח, ואז כשהגיעה הצעה מאוד מאוד מעניינת... ההזדמנות. ההזדמנות, הוא... אז הוא הרשה לעצמו, למרות הוויז'ן נכון. המאוד ברור שלו, לעצור רגע, לחשוב ולשנות לשנות, לשנות תוכנית. אז מבחינתי, אתה, אתה מדבר בדיוק על מה שאני אומרת. כן. אם, אם היית מקובע וזה, אז היית, אז היית אומר, לא, אני זה ההורה שאני, אף אחד לא יזיז אותי כן. מה... כאילו, זה בדיוק הדבר נכון, ש... נכון, נכון, אנחנו מדברים על זה מזוויות שונות. נכון. או אבל, אבל היה חשוב לי רגע לעצור ולהציף ולה את זה, כדי שההורים שמקשיבים לנו עכשיו, ובאמת הורות, זה, זה פוף, מורכב. זה מורכב, כי יש מחירים, ויש כל מיני גישות הוריות, יש כאלה שאומרים, הילד הוא האור של חיי, ואני אחריו, יש כאלה שאומרים, לא, לא, הילד יצטרף לחיי, mm -hmm. והילד וה ילך איתי, ואחריי, כן. ואחר כך ילך לדרכו. Uh, והייתי רוצה לתת דרך השיחה הזאתי גם חופש להורים, uh, ללכת אחרי החלומות, ברור. גם אם זה מתנגש לפעמים ההורות. כי אני, לילדים זה, בכל מקרה יש תלונות. אני לא באה ואומרת, אה, הור, אני, אתה יודע, איכשהו ניגררנו לשיחה על הורות, כל כן. כך לא מפתיע שזה, שלשם אני אה. ניגררת. אבל, אבל אני, זה ממש לא מה שאני אומרת. זאת אומרת, אני, אני אין דרך אחת, להפך, אני באה ואומרת, יש משהו, כשביקשת ממני לכתוב רשימה, כן. אז אני, בחוויה שלי ישר יש איזושהי התנגדות, כי... אני מרגישה שיש איזה משהו נורא נוקשה mm -hmm. בלעשות רשימה, וגם כי אני זוכרת את עצמי, אני זוכרת mm -hmm. את עצמי, יובל עושה רשימה. Mm -hmm. כשהשתחררתי מהצבא, והתחלתי ללכת לאודישנים, אני כן. זוכרת את עצמי עושה רשימה וכותבת מה אני רוצה, מה אני זה, מה אני זה. זאת אומרת, אני ממש זוכרת את זה, ואני זוכרת בחוויה שלי משהו מאוד נוקשה. Mm -hmm. ואני, אני לא יודעת, אני, אני אוהבת לחוש את עצמי, כן. uh, אני אוהבת את עצמי קצת ברפיון, וזה, זה לא אומר... פסיבית ולא עושה כלום. אני אוהבת להרגיש את עצמי מתהלכת בעולם אדם נינוח. אז שלא תהיה הבנה, אני כותב רשימות ואני מוחק ומחליף כל הזמן, אני עושה update, חלומות זה כמו אפליקציות, יש עדכונים כל הזמן. כן, זה מותר, נכון, נכון. ואוקיי, אנחנו מסכימים על הדברים, גם אם לא נסכים זה גם בסדר, אבל אני דווקא רוצה לומר, גמישות זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני חושבת שזה סופר חשוב. כן. וגם אפילו, אתה יודע, אנחנו גם יודעים כשחקנים, יש את הדבר הזה. כששחקן בא לאודישן והוא יותר מדי רוצה, נכון. זה לא עובד לטוב לטוב. לגמרי. אותו. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו לא, אנחנו שוכחים, אתה יכול לחשוב שאתה נורא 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 רוצה איזה תפקיד, או שאתה נורא רוצה לעשות... למה? כי זה נראה מבחוץ כמו משהו שהוא יגשים את החלום כן. שלך. אבל אתה לא באמת מכיר, לא את הנפשות הפועלות, ולא באמת את, את, את עומק התפקיד, ולא באמת... אתה, ו, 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 ומתי מתי אני כן מקבלת קיבלתי תפקידים? כש תמיד כשהלכתי, ו, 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 ובעצמי לא הייתי בטוחה מה זה הדבר הזה, והאם האם אני, כן. האם זה בטוח... תמיד כשבאתי... ככה, אז, אז, אז התקבלתי בצורה הכי טובה שיש. כן. וזה בדיוק, זה גם המקום הזה של הגמישות. זה כאילו להבין, וגם, וגם צניעות, להבין שאתה לא, אנחנו לא באמת, אתה לא באמת יודע, נכון. יודע מה נכון לך, מה לא נכון לך, מה, מה, מה הכי טוב שיקרה, מה... כן. לא, תה, כאילו... אז בוא, בוא נסכים זה... על רשימה גמישה. אוקיי, אוקיי סבבה. אוקיי, מעולה. <laughs> אז בוא נעבור <laughs> לרשימה שלך. כתבת שני דברים שאת רוצה ללמוד, אחד פסנתר ואחד צרפתית. נכון. אז למה? ומה את עושה בנושא זה די פשוט mm. בסך הכל. נכון. פשוט אבל לא. כי גם פסנתר וגם צרפתית זה צריך משאב שקוראים לו זמן. Eh, הרבה זמן כדי, ל, ל, כדי להצליח mm -hmm. להגיע ל, לזה. ו... טוב, eh, לא כתב לנגדים הפילהרמונית, זה לא, דורש הרבה לא, זמן. לא, לא, אני צריך להתאמן, אבל צריך להקדיש לזה. דווקא כרגע אין לי כל כך את הפניות לזה. עוד לא, וכל כמה זמן אני אומרת mm -hmm. uh, עכשיו, וזה איכשהו לא קורה. כן. Uh, שניהם, אגב, הדברים שזה נובע מחסכים בילדות, כי uh -huh. גם פסנתר וגם צרפתית, שלושת האחיות שלי יודעות ורק אני לא. Oh. זאת אומרת, פסנתר, הם כולם למדו בתור ילדות. ואיתי זה איכשהו לא קרה, וצרפתית, הם, הם כולם, גם אימא שלי דוברת צרפתית, והיא הייתה מדברת איתם קצת, והם, והם היו, ולמדו בבית ספר, והם כולם יודעות קצת, ו, ו, וגם את זה רק אני לא יודעת. ותמיד, תמיד נורא חשקה נפשי, ולא יודעת, אני כאילו אני צריכה פניות יותר גדולה בשביל זה. מה עם אפליקציה כמו זה. דולינגו, שאפשר ללמוד את השפות? אז בקורונה למדתי קצת בדולינגו כן. צרפתית. אבל, אבל זה ממש קצת, וברגע שכבר לא היה זמן, אז, אז זאת אומרת, זה לא היה רציני. יום אחד, יום אחד. אבל, אבל זה העניין, שאנחנו אומרים לעצמנו יום אחד, ואת יודעת, נכון. על, על איזה חלומות אני הכי שם לב? נו. על הקטנים. כי על החלומות הגדולים, <coughs> למשל, לקנות בית, לשחק בתיאטרון, לכתוב ספר, לא משנה מה, אנשים שמים את כל האנרגיה, והקטנים אומרים, זה, זה דורי זמן, אבל זה קטן, זה, אז אני אעשה את זה, אבל דווקא זה נדחק לשוליים. ואז אתה מוצא עצמך בגיל 70, זה כבר לא כזה רחוק מאיפה שאנחנו נמצאים בו. די, אל תגזים, יובל, לא. אתה מלחיץ. ו... ואז אתה אומר, אה, עוד לא למדתי צרפתית. מה הבעיה לאתר באזור שבו את גרה, את גרה באזור רשפון, מה הבעיה למצוא באזור שלך מורה לצרפתית? פעם בשבוע לאכול קרואסון בבית קפה ברישפון. לא, אולי דווקא היום גם עם אפליקציות זה הכי... אולי אני אחזור לדולינגו. האמת שאני אקח מפה משהו בעניין הזה. את יודעת שאני אשלח לך את הפרטים אחר כך, חבל שאני לא זוכר בעל פה, כי הייתי אומר את זה למאזינים. מישהי שלחה לי, יש איזה מין שירות של מורים מכל העולם, שאתה פשוט, יש איזה אתר אינטרנט כזה, ואתה פשוט, אתה מתקשר אליהם, או בזום, או בטלפון, ואתם מדברים, ואתם משלמים לפי זמן, זמן השיחה. כמו uh, ג'ירוזלם פוסט כן, כזה, שבאנגלית. כן, שב, כן, כן, מאיפה האנגלית שלי, מה אמבטיה, אז, אז כן, אז כזה, אני אשלח לך את הפרטים, כי שלחו לי לא מזמן. טוב, אה, למרות שאיך אני לא, אני אדבר בצרפתית, אני דבר בצ... לא יכולה לדבר בצרפתית. אני מניח שההתחלה מדברת כן. באנגלית, כאילו, הלו, לא. האמת שזה, האמת אבל שזה מעניין. אבל אז מנסיון בפקקים, להצגות וזה. את יכולה... יאללה, תשלח לי. אני אשלח לך. ופסנתר יש גם אפליקציה מעולה. יש לי חבר שמנגן יצירות מטורפות. אני רוצה, אני רוצה. כי דווקא אפליקציה של זה אני רוצה. אז אני אומר לך עכשיו, אבל תראי איך... כיף זה אפליקציות. אבל תראי איזה קל זה. לפני שנייה אמרת יום אחד, ופתאום את אומרת לי אני רוצה. נכון. מה השתנה פה? לא, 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 נכון. יש משהו יפה שאמרת על העניין הזה של החלומות קטנים וחלומות גדולים. לא, לוקח, אני לוקחת את מה שאתה אומר. בסדר לא, גמור, לא. אני, אוקיי. Okay. <laughs> כתבת סעיף של מבין השורות, כבר הבנתי שאת ברגע של הגשמה, שזה כן. ללמוד דרמת תרפיה, להשתמש בכלי הזה כדי לעזור לאנשים, את רוצה להיות מטפלת? אני, ש, שוב, אני לא, אני לא יודעת אם אני רוצה לעבוד, ב, להיות, אבל קודם כל זה מאוד מעניין אותי, זאת אומרת, יצא לי לגעת בזה קצת בכל מיני דרכים, ו... וכן, יש לי פנטזיה כזאת לעזור לאנשים, לילדים, ל... לאנשים חולים, לא יודעת, יש לי... אז, אז את עכשיו... <אז>, אז אני התקבלתי לתואר שני, נורא, אני נורא, איפה? נורא משמח אותי, באוניברסיטת חיפה. ואני, בעזרת השם, אתחיל שנה הבאה. וואו. <אז> כן, אז נראה, אני, אני מתרגשת מאוד. יש לך קשב זה... ללימודים? כן, אני מאוד אוהבת ללמוד, מאוד. אני, אני, אני מאוד רוצה ללמוד כל החיים. גם, גם לעבוד ולעשות, כן. מאוד מאוד אוהבת ללמוד, ככל שאני גדלה יותר ויותר. ממש, זה עושה לי מאוד טוב. נהדה, בהצלחה. גם מאוד אוהבת לעשות מבחנים ועבודות, נשבעת לך. Okay. אני פשוט... היא <laughs> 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 כל אחד מהסטיות <laughs> <לעשות laughs> שלו, אני לא... אתה לא מביא, לו... איזה, איזה סיפוק זה גורם לי, אני לא חתר לך. אוקיי, okay, בסדר. <laughs> בוא <laughs> נתקדם. <laughs> אני חולמת לנסוע למקומות רחוקים שלא הייתי בהם ולטייל. נכון, ממש. <laughs> למשל, <laughs> מה זה רחוקים? וואו, אני לא עשיתי את הטיול הגדול אחרי צבא. שוב, אפרופו מכוונת מטרה, כן. הנה, זה עוד משהו שאני יכולה להגיד, שוב, אני לא מצטערת על כלום, אבל אני יכולה להגיד בדיעבד שיש לי איזושהי חוויה של פספוס, כל כך בער לי כבר להגשים את הרשימה שלי, כן. ש שלא, כל החברות שלי נסעו להודו, לדרום אמריקה, ואני לא עשיתי את זה. אבל היה לך את הרצון הזה? כי אני חושב שאם היה לך את הרצון... את אומרת שיכולים לזרק בעוד? זו שאלה יפה, לא, קודם כל כן. תמיד סקרן אותי העולם, בטח, תרבויות אחרות ומקומות. הרצון שלי להצליח במה שאני רוצה להצליח היה יותר גדול באותה תקופה. ואולי גם היה לי פחד מזה, איך אני אסתדר. ו... אני מאוד רוצה לעשות את זה, מאוד. יש המון מקומות שמסקרנים אותי, שאני רוצה לראות. כמו? לא יודע, הייתי רוצה להגיע לניו זילנד, לאוסטרליה. נורא בא לי לנסוע לקוסטה ריקה, mm -hmm. זאת אומרת, לא הייתי, הייתי, הייתי במקומות הקרובים, כן. לא הייתי במקומות הרחוקים. אני, אני חייב להגיד בתור אדם שגם לא תהיו לך צבא, כי שנייה אחרי צבא כבר הייתי בלימודי משחק, ומשם השער התגלגל, שאין בי שום חרטה על זה. להפך, אני שמח שהיום, ממרום גילי מעמדי וגם מצבי הכלכלי הלא רע, אני יכול להרשות לעצמי לנסוע למקומות בתנאים... כי נגיד הודו מעניין אותי, אבל הודו של עשירים, מה שנקרא, שלוקחים אותך <אח> באוטו ואתה לא צועד על האדמה המלוכלכת, כן. סליחה. לא, לא נראה לי שמישהו התנגד לזה, <אח> אבל... <אח> אבל, אבל, אבל זה בדיוק העניין, שזה זה, זה כבר אחרת, אתה מבין? כי היום באמת אתה לא... יש יופי מאוד גדול, אני חושבת, בחיים. אתה יודע, הבת של בעלי נסעה, הייתה תשעה חודשים בהודו, והסתכלתי על זה וחשבתי שזה כל כך יפה, החוויה הזאת, דווקא שזה צריך להיעשות בצמצום, וזה... והיא צריכה לגייס בשביל זה גם הרבה יצירתיות והרבה יכולת, ו... ויש קצת התמודדות, וזה נורא מפתח, וגם ראיתי איך כן. היא חזרה משם. זה לא אותו דבר כמו לנסוע כן. בגיל 40. עם פלוס עם, עם, עם יכולת כלכלית ולהיות כמו מלח, שאני בכלל לא מזלזלת לא, בזה ואני זילנד, אשמח. לא, נגיד ניו זילנד, שזה גם ברשימה שלי, והחלטתי שעד גיל 50 זה קורה, זאת אומרת, לא עד גיל 50, אלא בגיל 50, זו הייתה מתנה לגיל 50, אז יש לי עוד ארבע שנים, אבל אני, אני, אני חושב שדווקא היום את יכולה לקחת את הבעל ואת הילדים ולנסוע לקרוון, נכון, נכון. לחוש את ניו זילנד ואוסטרליה. מהמם, אבל זה אף פעם לא יהיה אותו דבר. איך אמרתי לבן של בני כשדיברנו על לנסוע? כן. אמר אחר כך שום תקופה בחיים שיהיה לך את החופש שיש לך עכשיו. זאת אומרת, עכשיו, אחרי, אחרי צבא ולפני לימודים, mm -hmm. זה, זה, זה השלב הזה בחיים שאתה לא, לא כבול לכלום. אתה אין לך ילדים ואין לך זוגיות ואתה, לא, ואתה עוד לא לומד ואתה עוד לא... זאת אומרת, אתה, זה, זה חופש גרידה כן. וזה אחרת. נכון, ואני, ועם זאת אני חייב להסתייג ולייצג פה את, הק... את מי שמקשיב לנו <laughs> ואומר, כן, כן, אני אשא עכשיו כי אחרת לא... זה הכל עניין של החלטה. נכון, לא אני זה... אני החלטתי שאני אסע אה, לחו"ל, אה, לטיולים שבאמת לא הייתי בטיולים ארוכים. אני גם, האמת שבמציאות של ימינו, אני לא מרגיש שיש צורך בלנסוע יותר, אני אחרי שבוע וחצי כבר מתחיל לגרד לי ורוצה לחזור הביתה. אבל... אה, להכל יש פתרונות. אני מאמין שבחיים להכל יש פתרונות, גם לילדים. יש סבא, יש סבתא, יש דודה, יש פנסיון, לא יודע, אני מסכימה איתך. יש פתרונות כאילו... אה, אם רוצים, אז כן. כן, נכון. כן. נכון. אפרופו הזכרת... אה, את הילדים של בעלך. אז אני מבין שהוא גרוש, אני לא בקיא בביוגרפיה. הוא כבר נשוי 14 שנה, אבל לך. הוא... לפני זה היה גרוש, כן. וזה היה חלום שלך, אגב, לקבל, למצוא את עצמך נשואה <laughs> לא. למישהו עם ילדים? <laughs> ממש, לא, זה... זו דוגמה נהדרת למשהו שלא היה שבחיים לא חשבתי שאני ארצה שיקרה לי, או שאני אסכים שיקרה. אפרופו פציחות, כן. מי בכלל תיאר לעצמו, וגם כש... כשהכרתי את בעלי לראשונה, ו... והוא מצא חן בעיניי, אז מיד פסלתי את זה על הסף, בגלל העובדה הזו. שכמה ילדים, הוא הגיע עם כמה ילדים? ארבעה. ארבעה ילדים? כן. וואו. זה לא עניין של מה בכך ארבעה, והם היו צעירים, הקטן היה בן ארבע והגדולה בת עשר. וואו. ואת בת אז? אני הייתי ילדה בת עשרים ושמונה. וואו. חבילה חבילה. אני היום יכולה להגיד, אני לא אגיד, הדבר הוא לא פשוט, זה מורכב, אבל אני היום יכולה להגיד, ואני אומרת את זה, אין יותר אמיתית ממני. המשפחה הזאת, שנכנסתי אליה mm. היא אחד הדברים הכי מדהימים שקרו לי בחיים. אני חושבת ש... שאני... ש... ש... זה הטיפול הפסיכולוגי הכי טוב שנעשה לי בחיים. אני אדם הרבה יותר טוב בזכות הילדים האלה. מדהים. והקשר איתם זה הדבר שאני הכי גאה בו והכי מעצים אותי, וכמעט שיש. מדהים. ו... ואם לא הייתי פתוחה לזה, וצריך רוחת פתיחות. לא הייתי מרוויחה את הדבר הזה. אז מדהים, ואני דווקא, ברשותך, רוצה להתעכב על זה, כי אני אומר לך בוודאות מהניסיון שלי והידע, שחלום הזוגיות הוא החלום השני הכי בוער אצל אנשים. החלום הראשון, אגב, הוא להיות רזים, נאמבר וואן. באמת? באמת. אתה יודע, זה מחריד אותי. למה? החלום הראשון להיות רזה. החלום הראשון להיות רזה, כן. אני חושבת שזה נוראי. תראי, אימא שלי אמרה שאנחנו עולם של הפרעות אכילה. וזה נכון. זה נכון. בתור אדם דקיק, אולי קל לך להיחרד מזה, כי את לא מתעסקת בזה, למרות שאת בטח מתעסקת בזה. ברור שאני מתעסקת בזה. יפה, את רואה, כן, החלום של כולם, המספר אחד, זה להיות... רזים. אתה לא חושב שזה נורא? זה נורא הפליא אותך שאמרתי שזה מחריד. לא, כי אני גם כן בהפרעה הזאת, אנחנו באמת בעולם... ברור שאם אני חושב שזה אובייקטיבית... לא, זה הפתיע אותי שזה החלום הראשון. של כולם, זאת אומרת, יש בזה משהו, זה כל כך פרימיטיבי. זאת אומרת, חשבתי שהתקדמנו קצת. איזה התקדמנו? אנחנו עדיין קדמון, אנחנו חזרנו אחורה, אנחנו מתכתבים באימוג'יז, זה המערות, אנחנו מציירים ציורים בטלפון, אנחנו ממש לא התקדמנו, גברים ונשים אין שוויון, אנחנו לא מצליחים, למרות שאנחנו מדברים, שמאל ימין, אין הסכמה, אנחנו ממש לא התקדמנו, אנחנו פרימיטיבים. וואו. פרימיטיבים, או לחילופין, שורשיים, זאת אומרת, כאילו, זה השורש, כן, אנחנו רוצים להיות... רזים, למרות שזה דווקא ספציפי, דברים אחרים שאמרת כן. כן. זה ספציפי, זה לא השורש, בגלל שלפני המון המון שנים, אנשים נורא רצו להיות, נורא, נשים רצו להיות נורא, רצו להיות מלאות ועסיסיות. אה, אה, אבל הם אטרקטיביות. אז, אז היום זה הסטנדרט, יכול להיות שהסטנדרט... בעקבות השינוי שיש היום, היא ישתנה, ועוד חמש שנים, אני... זה לא יהיה במקום הזה, אבל אנשים רוצים... אנשים רוצים להיות אטרקטיביים, זה כן. אני חושב שגם אה, עידן האינסטגרם והטיק טוק וכל הדברים, שאתה רואה אנשים אה, חטובים, יפים, רזים, זה, זה פילטרים, אז, אז זה עוד יותר משבש את הדת. והחלום השני, ואני חוזר רגע לנושא של הזוגיות שלך, זה, זה זוגיות. זה משהו שמאוד מאוד אה, מעסיק אנשים, אה, ודווקא פה הייתי רוצה רגע להתעכב, כי בתוך יש כאן... מאזינים ומאזינות שמקשיבים לנו, שאולי הם כבר בגיל שהם הם, הם, הם צריכים במירכאות להתחתן ולהתמסד, ובאה לפתחם הצעה רומנטית מגבר או אישה עם <ח> ילד, <ח> אפילו <ח> לא ארבעה ילדים, ילד, ומסרבים. איך הצלחת בגיל 28, אה... וברור לי שהיא, מן הסתם, עופר כנראה איש קסום ונפלא והתאהבתם אחד בשנייה, אבל... רוחת חבילה? כן, תקשיב, זה, אני לא יכולה להגיד, זה יהיה, אה, זה יהיה לא במקום אם אני אגיד שאני ממליצה mm. על הקונספט ל, ל, לאהוביי, כי זה לא, זה לא המצב. אין ספק שאתה נכנס למשהו שהוא הרבה יותר מורכב, הרבה יותר קשה ומאתגר מאשר אם היית נכנס לזוגיות, שאתם שניכם באותו מצב. אבל שוב, אפרופו פתיחות, כל מקרה לגופו, כן. זה, וזה זה סוד הקסם פה. כן. כי אני לא חושבת שהייתי שהי, מצליח, הייתי צולחת את הדבר הזה אם, אם הבן זוג שלי הוא לא היה מי שהוא. כן. <אז> זה, קודם כל, זה קודם כל זה. אני כן... אני כן חושבת, כשמישהי תבוא אליי ותגיד לי, פגשתי מישהו ויש לו ילדים, והוא, לא יודעת, תיתן לי עוד כל מיני פרמטרים, האם כדאי לי? אז הדבר הראשון שאני אשאל אותה זה, אבל איך הוא? איך איך הבן אדם? זאת אומרת, מה, איך הדינמיקה שלך איתו? זאת אומרת, בסוף זה, אני חושבת שזה הדבר. כי הנה, גם לבחור בן זוג, ואני מכירה כאלה שעושים רשימה, mm -hmm. שהוא צריך להיות אקדמאי לא, ועשיר. ו... שם אין רשימות. שם רשימות. לא, ממש לא. בסוף זה עניין של חיבור נכון. בין אנשים, וזה לא משהו שאפשר לשפוט אותו. אה, נכון, הסיטואציה היא הרבה הרבה יותר מאתגרת, זה לא מתאים, זה לא יכול להתאים לכל אחד. אז מה, מה היה הדבר שגרם, הבנתי, עופר הטיפוס, האישיות שהוא והחיבור ביניכם, אבל מה היה הדבר שאמרת, יאללה, אני, אני, אני נכנסת להרפתקה הזאת. יודעת, זה היה, אתה יודע, אנחנו התחלנו, אני ועופר, לצאת, והיה לנו, נורא, היה לנו מאוד טוב ביחד, אבל, אבל לי היה מאוד קשה עם הסיפור של הילדים, וגם להם היה קשה, קשה מולי, הם היו ילדים צעירים, ופתאום הגעתי, וזה היה נורא מוזר. ו ו ואז כל הזמן הייתי ככה צעד קדימה, שניים אחורה, צעד קדימה, זאת אומרת, מאוד נרתעתי מהדבר הזה, ואז, ואז, באמת, גם נפר ואז באמת נפרדנו באיזשהו שלב, כי, כי הרגשתי שזה גדול עליי, שאני לא יכולה. אבל אז יום אחד, אני זוכרת, זה היה יום הצבעי, הייתי לבד בדירה שלי ודיברנו בטלפון, זאת אומרת לא התנתקנו, אז כן שמרנו על איזשהו קשר, אמרנו בטלפון ומאוד מאוד פתאום נכנסנו לאיזושהי שיחה קולחת שנמשכה זה לא יודעת שלוש שעות, ואני לא בן אדם שמדבר בטלפון, לא יכולה לסבול את זה, אבל איכשהו ככה קרה, ואני זוכרת שזאת הייתה שיחה, אני פשוט הרגשתי שאני... היה משהו בשיחה הזאת, שאני זוכרת שכשהסתיימה השיחה, אז, אז פשוט ידעתי. וזה לא שמשהו השתנה במצב, זאת אומרת, הוא עדיין היה מורכב, הוא עדיין היה מבעית, כן. אבל הרגשתי משהו בשיח איתו, בחיבור בינינו, שאני, שאני הולכת על זה. אני חושב שזה מדהים ומרגש, ונותן המון כוח ותקווה מה שאת מספרת עכשיו, כי אני, אני רואה חברים וחברות שלי, לרוב אנשים שהם בפרק ב', או, או, או לחילופין, עדיין לא, לא התחתנו אה, בגיל 40 פלוס. ואפרופו עם, עם, עם רשימה ותנאים והתניות שהם לא מוכנים לקבל איזה ילד או שניים, ואת מדברת פה על ארבעה ילדים כשאת בת 28. אני חושב שזה מדהים, אני חושב שזה... אגב, אני אמרתי, יש לי חברה, שחברה מאוד טובה, שההורים שלה גרושים. זאת אומרת, היא הייתה ילדה שגדלה במשפחה מורכבת כמו המשפחה שלנו, והיא מאוד עזרה לי לאורך השנים. זאת אומרת, תמיד הייתי מתייעצת איתה כשהיו לי קשיים ודילמות, ודיברנו על זה שהנושא הזה של משפחה מורכבת זה משהו שכאילו, כל פעם אני אומרת, יום אחד אני אעשה פודקאסט על הנושא הזה. לגמרי. כי המון אנשים, כי יש פה קושי. גם קושי וגם אנחנו חיים היום במאה 21 שבו יש טריליון מודלים של הורות. המון סוגים של זוגיויות, נכון. זה מעניין. אולי, לך תדע. אולי יום אחד אני אראיין אותך ב... כן, הנה, נולדה לך... כן, עוד משהו לרשימה. נולדת לרשימה, דבר נוסף. אני מכביד עלייך עכשיו. אני מתקדם. כתבת... אני חולמת לראות את הילדים שלי, אנשים בריאים וטובים ומוצלחים ומאושרים, חלקם, ואז אדע שהצלחתי בחיים. נכון. אני אפילו לא אתן לך לענות על זה, אלא אני אעיר לך על זה ברשותך. בבקשה. וזה מאוד ניכר שאת אימא מאוד מאוד אכפתית, וגם לילדייך הביולוגיים, אבל גם לילדים ש-so called אימצת, לילדים של עופר. לא, לא אימצתי אותם. לא, לא, אמרתי so called, לא אימצת. לא, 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 יש להם אימא, ברור לי, לא, לא, אני אומר אימצתי לליבך. כן, לגמרי. לזה התכוונתי. ו... וברור לי שהילדים הם בסדר עדיפות מאוד עליון, זה ברור, אפילו, אפילו לא מבל... מבין השורות, אבל אני, למה אני כאילו מסתייג ממשהו? כי אין לנו שליטה. אין לנו שליטה אתה על, על הילדים שלנו. זאת אומרת, יכול להיות, את יודעת, לא שאלתי אותך איך ההורים שלך הגיבו על זה שאמרתי להם, עם האבא אני מתחתנת עם גבר עם ארבעה ילדים. רוצה לומר על זה משהו? אני יכולה להגיד לך שכשידעתי שאני הולכת ל... לא, כשידעתי שאני רוצה להציג לאימא שלי את הבחור שאני יוצאת איתו, שהוא עם ארבעה ילדים, אז רעדתי. וגם אני חוו, חוויתי תמיד את אימא שלי כהרבה פחות פתוחה ממני, כי היא כן. יותר מקובעת. וזה היה המקום שגם זכיתי במשהו מול אימא שלי, כי היא מאוד הפתיעה אותי. Mm. כי היא שבדרך כלל הייתה דרך אחת, ו ו ו והיא לא, לא הייתה פתוחה במקומות האלה, ברגע שהיא הכירה את הבן אדם, ברגע שהיא ראתה אותו, לא הייתה שאלה בכלל על כמה שהיא מאושרת בו. Mm -hmm. uh, וזה בכלל לא, היה, לא עניין אותה שיש לו ילדים, וזה היה מדהים. זאת אומרת, אני גיליתי עליה, כן. שהיא יכולה להיות הרבה יותר פתוחה ממה שאני חשבתי. אני חושבת שגם היא גילתה על עצמה. כן, uh, מעניין. אז, אז אני אומר, אין, אין לנו בקיצור שליטה, זאת אומרת, נכון. שיהיו מאושרים ש... אבל את יודעת, אה, מחר, אה, אה, לא יודע מה, ילד יכול לבוא להגיד לאימא, אני כבר לא בן, אני בת. Mm -hmm. אני, ב... אין לנו שליטה על זה, נכון? ויש לו או כשבאת לאימא שלך, אין לה... היא לא יכולה להגיד לך... לא, אפרת, את לא תתחתני, את כבר בגירה, את בת 28, את לא תתחתני עם עופר שיש לו ארבעה ילדים. לא. אנחנו רק יכולים לבחור... לכבד את הג'ננות של הילדים שלנו. אבל אני חושבת, ושוב, שום דבר פה לא מתמטיקה, ואתה לגמרי יכול להסתייג ממה שכתבתי, ואולי גם אני קצת מסתייגת מה... מה זה, היה, זה ככה מאוד <אף> דטרמיניסטי, הצלחתי כן. בחיים. אז, אז אולי גם אני הייתי משפצת קצת את המשפט, אבל אני כן יכולה להגיד לך שאני חושבת שזה בדיוק העניין, שאם אנחנו נכבד... את, ה, את הבחירות של, של הילדים שלנו, אם אנחנו נכיר בזה שאין לנו שליטה, אז יש, ו, ונגבה את כל מה שאנחנו צריכים לגבות, אז יש uh, סיכוי מאוד טוב שאנחנו נצליח uh, עם הדבר הזה. Mm -hmm. Okay. ולי זה חלום מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, אם אני יום אחד אשב על הספסל עם הכוס תה ואסתכל על שני הילדים שלי, לא משנה באיזה קונסטלציה הם יהיו בחיים, mm -hmm. אבל אני אראה עליהם שהם שם, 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 שם שמחים בחלקם, ואני אחשוב עליהם שהם אנשים טובים, אז מבחינתי הצלחתי. נראה לי ש... תשבי על הספסל ותהיי מרוצה. הלוואי, רוצה. הלוואי, יש הלוואי. לי תחושה כזאת. הלוואי. ש... טוב, אומר את אומרת הרבה דברים שמקפיצים אותי כבר <laughs> לסעיף האחרון, אבל תכף אני אגיד לך על זה משהו, נגיע אליו, כי יש עוד כמה דברים, נעבור עליהם בקצרה, כי הזמן עף לנו. Mm -hmm. אה, כתבת שאת חולמת לכתוב סיפור, כן. ולא אכפת לך באיזה פורמט. כן. אני, אני מאוד מקנאה באנשים כותבים, אני mm -hmm. מאוד מקנאה בך. Mm -hmm. אני אה, מאוד מעריכה אנשים, אנשים שכותבים. אני תמיד מרגישה... אני לא רוצה להסביר, אני תמיד מרגישה שיש לי, אני הולכת בעולם ויש לי סיפור על קצה הלשון, או על קצה האצבעות, אם הם מקלידים, או... כי אני מרגישה שיש לי סיפור פה, אם מי שלא רואה אותי, אני מצביעה עליו, שהוא רוצה להתפרץ החוצה, ואני לא יודעת בדיוק מה הוא אפילו. אוקיי. אני ממש מרגישה שיש לי צורך לספר, ואני לא, אין לי... את האומץ אולי, או, או שפה שפוע... אני לא מספיק מאמינה בעצמי, mm. וכשניסיתי קצת לכתוב, אבל, אבל לא את הסיפור הזה. כשניסיתי לכתוב כל מיני דברים, אז תמיד זה היה נראה לי לא מספיק טוב. ניסית אבל... לבד? ניסיתי לבד, ניסיתי ביחד, mm. היו לי כל מיני ניסיונות, ותמיד גם קיבלתי ריקושטים לא רעים, אבל, mm. אבל אני לא... כן. <אם>... וכאילו יש לי איזה, כאילו זה, זה קצת כמו שהייתי ילדה והרגשתי שיש לי, שיש לי עוצמות ואני, של רגש שאני רוצה להוציא ואז גיליתי את הבמה. כן. אז אני כאילו מסתובבת עם, עם איזה משהו כזה לא פתור בעניין הזה. זאת אומרת, יש, יש לי איזה צורך. לכתוב, ואני לא יודעת... מה שאני רוצה להציע לך, וגם למי שמאזין ויש לו חלום זהה, זה למצוא מסגרת. לא עם פרטנר מעולם הכתיבה או המשחק או מה שלא יהיה, אלא מסגרת שמלמדת את ה... יש, לא רוצה להגיד נוסחה, כי זה לא מדויק, אבל איזה עמוד שדרה, שאגב, אני מלמד את זה בקורס כתיבה, ואת ממש מוזמנת לקפוץ לקפה. ואני אשמח ללמד אותך. כן, אני אשמח. באמת, כאילו, את העמוד שדרה, יש איזה עקרונות נורא נורא פשוטים. שברגע שמבינים אותם אפשר למלא. אבל למעלה. זה לא נהיה משהו מאוד סכמטי, זאת אומרת, זה, זה בדיוק העניין, שזה זה נורא לא רומנטי. אני, אני מדמיינת משהו נשטף ממך, לא, משהו... לא, אבל, אבל, אבל אני חושב ש... אז, אז, אני שזו הייתה טעות של אנשים שחולמים לכתוב, שהם כותבים אינטואיטיבית. הם בבוקר, יש להם איזה רעיון, ואז הם נתקבים בעמוד שלוש, או בפרק שלוש. וככה אני, הספר הראשון שלי כתבתי, אינט, אינטואיטיבית, וזה לקח לי 13 שנה לכתוב אותו. וואו. מגיל 19 עד... שהוא יצא כמעט בגיל 30 או משהו בסגנון. ואז הבנתי שלא, יש איזושהי מסגרת, אבל בתוך המסגרת אתה מתפרע? אתה mm -hmm. מתפרע? יש עוד דברים ברשימה שלך, את הרשימה המלאה אני אפרסם אה, גם בפייסבוק ובאינסטגרם, אה, כי לא נוכל לעבור על הכל. Mm -hmm. אבל כתבת משהו מקסים לקראת סיום, כתבת, לעשות עם בעלי קורס בישול. <laughs> נכון. מה מעלה... זה יקרה בקרוב לדעתי. כן? כן. אנחנו מאוד אה, אוהבים לארח. ואני מאוד אוהבת לבשל, אני מבשלת הרבה ואני מבשלת לא רע, כך אומרים. Uh, אבל אני מבשלת אוכל ביתי כזה, אני לא, כן. לא עושה גורמה. ובעלי הוא גם מוכשר, כי הוא פחות מבשל ממני, אבל כשהוא עושה אז הוא תמיד נורא, הוא תמיד מאוד יצירתי, הוא תמיד ממציא דברים, הוא לא נשען על מתכונים, ותמיד הוא יוצא לו נורא טוב. ואנחנו מתים על זה. Uh, ובדיוק דיברנו על זה שאנחנו אולי נעשה, נלך לעשות ביחד איזה קורס לפני שאני אתחיל את הלימודים שלי, אז, אז אולי נעשה ביחד, נראה לי שאנחנו מול. יכולים מאוד ליהנות מזה. מעולה, בגלל האולי. Uh, כן, נכון. ואגב, סתם בגלל שענייני הזמן הם, הם, הם מפריעים לכולם, ואתה יודע, mm -hmm. יש לך כבר גם פסנתיארק וגם צרפתית, <laughs> ו... <laughs> אז, <laughs> אז <laughs> אני חושב <laughs> שהפתרון <laughs> כאן יכול להיות <laughs> <laughs> להביא שף שילמד אותך בבית, <laughs> זאת אומרת, זה פתרון. נכון, למרות שאני לא, אני מאוד אוהבת ללכת מהבית כדי ללמוד. הבא, אני לא, אני... זה קטע. אני, נגיד, גם ספורט, וגם... אני, אני, אני אוהבת לצאת... כן. מהבית, ואז לחזור עם הכלים החשיים של החש. כן, ש... כן. אז אני בדיוק ההפך. ש... אני אוהב להביא את כולם אליי הביתה, כי, כי הקצב שלי הוא שונה. יש לי קצב נורא מהיר. כן. אין לי תמיד כוח לקבוצה. אני מבינה. אה, ויש משהו בבית שגם נורא מסתדר בלו"ז. אתה אומר, אני רוצה בין שלוש בצהריים לארבע. כן. אז זה ממש ממש נוח. אמרת, אה, כתבת בסעיף האחרון של סוגיית הרשימה, לחיות בלי פחד. Mm -hmm. כי אני חושבת ש... קודם כל, אני לא מכירה מישהו שחי בלי פחד. אני mm -hmm. גם לא אצליח לחיות בלי פחד בכלל, זה ברור לי. Uh, אבל אני תמיד בשביל... דיברתי על זה גם קודם, על העניין הזה של להיות מחובר לעצמך, ואז הרבה פעמים השאלה היא, אבל מה זה עצמך? ואני שמה לב שהרבה פעמים הדבר שמפריע לי לחיבור עם עצמי זה הפחד, שלפעמים הוא מתחפש לעצמי, אבל הוא לא. כן. Uh, ו... וזה ברור... אם יש משהו שברור לי בחיים, זה שכשאני לא עושה משהו, או כן עושה משהו בגלל פחד, אני עושה טעות בטוח. Mm. Uh, ואני מאוד uh, מנסה כמה שיותר לשחרר, וגם זה שוב מחבר אותי, גם דיברתי על לחיות בחוויה של חופש, שזה, שזה הפנטזיה הכי גדולה, זה, זה באמת, אני חושבת שככל שאנחנו פחות מפחדים, או פחות נותנים לפחד לנהל אותנו, כן. אז אנחנו יותר חופשיים. אז באמת, uh, וגם פחד, פחד מה, מהעומד לבוא, פחד מבעיות לגיטימיות אפילו כמו בריאות. Uh, זאת אומרת, היכולת להיות כאן ועכשיו, אני חושבת שהיא עוזרת פחות לפחד. תראה, אני חושב שפחד זה ללא ספק המחלה הכי מסוכנת של העולם. זה יותר ממדבק מקורונה, וזה גם לא עלינו לסרטן, מצאו מענה כזה או אחר ועוד דברים, אבל הפחד הוא באמת משתלט עלינו, וזה הפתיע אותי כשקראתי את הסעיף הזה, כי... ואני מבין למה התכוונת, ונגעת בזה גם לאורך השיחה, אבל... כאילו, כי כשאני מסתכל עליך מהצד, ובאמת לא, לא ניהלנו שיחת עומק הרבה מאוד שנים, את בעיניי מאוד מאוד אמיצה, ואני חושב שזה התחזק לי בשיחה הזאת, גם שני דברים שאת הצפת כאן ונגענו בהם, אחד זה באמת, היית במקום של כוכבות, את עדיין כוכבת, אבל... לא, נכון, זה לא אותו דבר. ובאמת, זה עשה לך לא טוב, לנפש, בעיקר סביב הפרידה. בסופו ש... של דבר, כן. זה עשה לי גם מאוד טוב. נכון, נכון, נכון. אבל אמרת, uh... אני... ועכשיו, זה לא שעזבת אתו, את משחקת, ואפילו משחקת יותר, אבל ב ב ב זה, ב ב ב תחת רדאר אחר. כן. ואני חושב שזה מאוד אמיץ להגיד, לי זה לא מתאים. אגב, אני מאוד מזדהה כי גם לי זה לא מתאים. אני מאוד סבלתי בשיר שלנו. מאוד מאוד סבלתי בשיר שלנו. וואו, איזה גילוי. כן. לא ידעתי כן, את זה. כן. לא, לא סלטתי מהעבודה היומיומית, היה לי כיף רוב הזמן. מה, מהחשיפה? אבל כן, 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 מלכת ברחוב ולקבל את כל התגובות, אה, אתה יותר רזה, יותר שמן, יותר גבוה, יותר mm -hmm. נמוך, יותר מכוער, למה הסתפרת? הדברים האלה שאנשים לא... זה, היה לי קשה עם זה, הרכילות, הביקורת, כל הדברים האלה, ואני לקחתי אחורה מבחירה. אה, וכשהיום אנשים עוצרים אותי ברחוב, וזה קורה הרבה על ספרים, זה בא ממקום אחר, הרבה יותר אינטלקטואלי, מבלי לפגוע, הרבה פחות היסטרי. Mm -hmm. אז אחד זה היה מאוד אמיץ, והדבר השני שפה בשיחה... Uh, דיברנו עליו, זה, זה כן, בגיל 28, להיכנס למערכת יחסים, נכון, עם אדם אבל. שיש לו ארבעה ילדים, זה וואחד אמיץ, ואני חושב שאת יכולה למחוק את הסעיף הזה, כי את אולי שכחת, או לא מספיק מחבקת את האמיצה שאת. קודם כל, תודה רבה. נורא כיף לי ויפה מה שאתה אומר. ודבר שני, אני, אני חייבת להגיד, אני יודעת שאני אמיצה. Mm -hmm. זאת אומרת, אני תמיד, ת, אני תמיד הייתי אמיצה. אני תמיד, תמיד הבנתי שאם יש פחד, הוא לא, הוא לא אי אפשר לתת לו לנהל את העניינים. אבל... אבל אבל תמיד יש לי עוד לאן לשאוף, כן. זאת אומרת, זה, זה, זה תמיד שם. כן. ו, וזה <אח> לא יפסיק לעולם, ואני לא אפסיק אה, ל, ל, לעבוד על הדבר הזה. כן. אה, אז, אז מה שאמרת, אני מחבקת והוא נכון, כן. אבל אני לא אמחוק את המשפט הזה, כי אני תמיד רוצה להיות במודעות, זאת אומרת, זה... אה, אני תמיד אשאף, אני גם המון אומרת את זה לילדים שלי, זאת אומרת, מאוד מאוד אה, מדברת איתם על העניין הזה, שיש כן. אה, פחד, וזה דבר טבעי ולגיטימי, וזה בסדר. אבל... הוא uh, גם מגן עלינו. כן, בפנים. לא, כבודו במקומו מונח, כן. אבל הוא לא יכול לנהל פה את העניינים. לגמרי, לא. לגמרי. ולפעמים אפילו ההפך. אתה <laughs> יודע, אני זוכרת שכשרציתי לעשות הצגת יחיד בתיאטרונטו לפני הרבה שנים, <laughs> כשהכרתי את בעלי, <laughs> עשיתי כן. הצגת יחיד, ואני זוכרת שזה המפחיד ביותר, <laughs> אני חושבת שזה אחד הדברים הכי מפחידים לשחקן, הבדידות הזאת. לב... וזה גם היה תפקיד מאוד כבד ומורכב, ואני מתתי מפחד, ואני זוכרת שאני ידעתי שבגלל שאני מתה מפחד, אני חייבת לעשות את זה. <coughs> וזה וזה... וזה הסתבר כהחלטה נפלאה. מעולה, אז אני רוצה לסכם בזה, שוב, לטובת מי שמקשיב לנו, כי הרבה פעמים אנשים באמת חיים בפחד ולצד הפחד, ו... ואני גם מכיר את זה אגב, אני נתפס כאדם אמיץ, ואני אדם אמיץ ועושה מהלכים, אבל גם לי יש את הפחדים שלי ואת הדברים שמעכבים אותי, אבל... אפרופו רשימות, המלצה למי שמקשיב לנו, אחרי שאתם מסיימים להקשיב לנו, תעשו רשימה של כל ההצלחות של חייכם. אתם תגלו שיש בה, הם ברשימה הזאתי, המון, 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 המון דברים, ותזכירו לעצמכם... כמה אתם חזקים וחזקות? זאת רשימה שאני אשמח לעשות. תעשי, וגם תתני לילדים שלך. נכון. אני חושב שזה כמו כלי לעשות עם הילדים. נכון. להראות, פקסים. עכשיו, שוב, זה יכול להיות... אה, הורדתי שני קילו, הפסקתי לעשן, נכנסתי להריון, זה לא כזה פשוט. כל, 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 כל מיני דברים, זאת אומרת... כי אנחנו באמת כיפורי על כולנו, ואנחנו קצת נוטים לשכוח את זה. נכון. Uh, ביום יום, עם כל אנחנו ה... אנחנו זוקפים לרעתנו את כל הכישלונות, ואנחנו לא זוקפים לזכותנו את ההצפות. לגמרי, כמו שאנחנו זוכרים לא את, את הביקורת ה... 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 הרעה שכתבו עלינו, ואנחנו הרי נכון. לא יודעים לצטט בדיוק מה נכתב בשנת 91 בעיתון בעיתונות אחרונות על ידי נכון. איש כזה או אחר. נכון. Uh, אפרתיה, היה לי ממש כיף גם לי, אותך. גם לי, ממש. ולדבר תודה איתך. רבה. ולדבר איתך, ואני מאחל לך שכל הרשימות שלך והחלומות שלך יהפכו למציאות. אמן. אני ש גם לאפליקציה של הצרפתית וגם לפסנתר, וגם אנחנו נעשה קפה על שלך של הכתיבה. תודה, ואם אהבתם ונהנתם הפיצו את הפודקאסט, דרגו אותו, הקשיבו בספוטיפיי, יוטיוב, אפשר לצפות גם בגוגל, אפל, ועוד ועוד ועוד. תודה רבה. תודה.